שלום, באמצעות מחולל גרף זה ניתן להכין גרפים בצורות שונות, בקלילות ובמהירות. כאן ניתן לקבוע מספר התאים ב-X, וכאן אני יכולה לקבוע גם מספר התאים ב-Y, בציר ה-Y. אני יכולה לכתוב בעברית את שם הגרף. במקרה זה בחרנו לבדוק שכיחות מספר הנעליים בכיתה. כמו כן אני יכולה לשנות את תוכן התאים. קודם היו אותיות באנגלית א', ב', A, B, C, D, ואני יכולה להקליק בתוך התא ולשנות את תוכן התא על פי רצוני. כדי ליצור את העמודות אני מקליקה בתוך השטח ונוצרת עמודה. אני יכולה להרחיב או לעצר לפי המספר הרצוי. עמודה אני יכולה גם לשנות לגרף פאי, וכאן על ידי הקלקה על השואו אחוזים אני מקבלת את הנתונים. מספר 35, נעליים מספר 35, 4 תלמידים בכיתה, 25% מכלל התלמידים. מספר 34, 8 תלמידים, 50% מכלל התלמידים וכו'. מחולל זה הוא קל מאוד לשימוש, ניתן להדפיס וניתן לשמור. בהצלחה.